אז כדי ליצור את הצעיף, אנחנו משתמשים בחוט, משתדלים שזה יהיה חוט עבה, עד כמה שאפשר, חוט הצמר, כדי שיהיה עובי מספיק לצעיף. אנחנו לוקחים את החוט ואוחזים בו באמצעות האגודל. אנחנו מתחילים ללפף את החוט על האצבעות בדרך הבאה, לסירוגין. ואז אנחנו מחזירים חזרה כדי שיהיה לנו חוט על האצבע שעדיין אין לה חוט, וחזרה. ואז אנחנו מקבלים מצב שבו על כל אצבע יש שני חוטים. עכשיו אנחנו מורידים את החוטים מהאצבעות בדרך הבאה. מלמטה למעלה. ועכשיו מה שאנחנו עושים, את החוט שאחזנו באגודל, אנחנו יוצרים קשר, והוא יהיה הקצה שאחר כך יסגור לנו מלמטה את הצעיף. אוקיי, ואז אנחנו ממשיכים את השזירה על האצבעות. עוד פעם, למטה, למעלה, למטה, למעלה. ושוב אנחנו מקבלים מצב שבו יש לנו על כל אצבע שני חוטים. ומכאן אנחנו ממשיכים כמו בסיבוב הראשון. אוקיי, מתיחה קלה. וחוזר על עצמו. וכך הלאה. וככל שאנחנו נמשיך, אנחנו נראה בעצם את הצעיף שהולך ומתהווה בחלק האחורי של היד. זה הצעיף שמתהווה. נמשיך. לאט לאט, ככל שרוכשים את המיומנות, תהליך יותר ויותר מהיר, והצעיף הולך ומתארך בגב היד. אוקיי. עכשיו בואו נעבור רגע אל צעיף קצת יותר ארוך. ואת הצעיף, אם לא רוצים להמשיך אותו, אפשר תמיד לשמור על עיפרון, על עט, ולהמשיך אותו מאוחר יותר. ומה שאני אראה לכם עכשיו, זה איך סוגרים, איך מסיימים את הצעיף. אוקיי? מעלים חזרה לאצבעות את הלולאות, אוקיי? והסגירה בדרך הבאה. אנחנו לוקחים את הלולאה האחרונה, אוקיי? עשיתי את זה הפוך, אבל ככה, לוקחים את הלולאה האחרונה, מעבירים אותה לאצבע הבאה, ועוד פעם באותה דרך. מורידים למטה, מעבירים לאצבע הבאה, מורידים למטה, מורידים לאצבע הבאה, מורידים למטה, וסוגרים. ואז יש לנו סגירה משני הצדדים. כדי לייפות את הצעיף אפשר תמיד להוסיף גדילים בסוף, כמו גדילים של וילון. ואז יש צעיף מושלם, או למי שרוצה רעיון נוסף, זה לעשות ממנו חגורה לג'ינס, וכל קישוט אפשרי.